עם ישראל היקרים, אחים ואחיות יקרים, אני מדבר מה שאני שומע מהצדיקים הקדושים, המקובלים. אנחנו נמצאים בתקופה שבו הקדוש ברוך הוא מראה את גודל וחוזק ידו, הוא מראה מי הבעל הבית בעולם, מי מוליך ומביא את הדברים בעולם, מי יכול לשמור ולהגן על עם ישראל. הקדוש ברוך הוא הביא אותנו למצב כזה, מחג שמחת תורה, שבו אנחנו נבין 100% כל אחד ואחד, שאין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. וזה הפתח הגדול לקראת הגילוי הגדול, שהקדוש ברוך הוא הולך להתגלות אלינו, עם התגלות משיח צדקנו ובניין בית המקדש. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נבין בצכלנו, שנבין את זה וגם נזעק את זה. אבא, אנחנו מבינים שאין לנו על מי לסמוך. אף אחד לא יכול להגן עלינו. גם אלו שחשבו, כוחי ועוצם ידי, אנחנו החזקים, אנחנו החכמים, אנחנו יודעים הכל. הקדוש ברוך הוא מראה לכולם, אתם לא יודעים כלום. הקדוש ברוך הוא העמיד עלינו מלך קשה כאמן, כמו הנחש הארסי, ימח שמו וזכרו, יחי סנובר, ימח שמו, שהוא מתעתע אחר פעם אחר פעם, וכולם הולכים שבי אחריו. וכעת אנחנו נמצאים במלכוד לא פשוט, במלכוד לא פשוט, תרתי משמע, מי שמבין מה שאני אומר. ואנחנו זקוקים לרחמי שמיים מרובים. אחד מהצדיקים הגדולים, הקדושים, אחד מגדולי הדור אמר לי, שכבר 4 שנים אותו מידת הדין מתוחה, וכל הזמן הצדיקים מצליחים להמתיק את זה ולדחות את זה. אבל הנה עכשיו זה הגיע, ואנחנו צריכים כולנו להמתיק את זה ברחמים, כי הקדוש ברוך הוא רוצה לגאול אותנו. השאלה איך יהיה הגאולה, האם זה יהיה גאולה ברחמים, בניסים ונפלאות, או חס וחלילה הפוך. ואנחנו צריכים לראות כל עם ישראל. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נבין שאנחנו צריכים להישען עליו. שאנחנו צריכים רק את עזרתו, ורק הוא יכול לעזור לנו. ועל כן אנחנו כולנו צריכים להתאגד. עומדים לקראתנו ימים מסוגלים מאוד. ימים מסוגלים שיש בהם הרבה כוח להביא ניסים ונפלאות. אני מבקש בשם כל הצדיקים, במוצאי שבת הקרובה, מוצאי שבת, שזה יהיה מוצאי י"ט כסלו, זה זמן אדיר ומיוחד. י"ט כסלו זה חג הגאולה של בעל התניא, זכותו ידן אלינו, האדמו"ר הזקן. זה יום מסוגל לגאול את עם ישראל מכל צרה וצוקה. במוצאי שבת בשעה 20:00, עם ישראל כולם, אנשים, נשים וטף, כולם, קודם כל, כל אחד ממקום משובו, איפה שהוא נמצא, נקבל אור מלכות שמיים, נגיד שמע ישראל, וכולנו נגיד את פרשת קריאת שמע, שבכוחה לבטל את כל המזיקים, כמו שכתוב בחז"ל הקדושים, כל האומר שמע ישראל, כאילו אוכל חרב של שתי פיות, ויכול להרוג את כל המזיקים, בזכות זה שממליכים את השם ומייחדים את שמו. וכתוב בגמרא, אמר רבי שמעון בר יוחאי, אפילו לא קיימתם אלא קריאת שמע של ערבית ושחרית, אין אתם נמסרים בידם, אתם לא יכולים להימסר באף מזיק, באף אויב. לכן במוצאי שבת הקרובה, אני מבקש להפיץ את זה בכל העולם, מוצאי שבת הקרובה, פרשת וישלח, מוצאי י"ט כסלו, בשעה 20:00 נדליק, קודם כל נגיד שמע ישראל, כל השלוש פרשיות לקריאת שמע בכוונה, ונבקש כל אחד לאחר מכן, ראה נא בעוניינו, וריבה ריבנו, וגואלנו גאולה שלמה, מהירה למען שמך, כי אל גואל חזק אתה. נבקש מהקדוש ברוך הוא שיראה את הצער, שיראה את הצער שלנו,
ורק הוא יכול לעזור לנו, אף אחד לא יכול לעזור לנו, אנחנו מבקשים, תיגל אותנו גאולה שלמה מהירה למעשמך, כי אל גואל חזק אתה. ואחר כך נדליק נרות לכבוד בעל התניא, רבי שניאור זלמן מלאדי, שזה היה חג הגאולה שלו ביום י"ט כסלו, וגם נדליק נר לכבוד דוד המלך, ונבקש שהקדוש ברוך הוא, ביום המסוגל הזה, יחיש להצמיח לנו את דבר דוד המלך, משיח צדקנו, שהוא זה שחילה את הפלישתים וחילה את אויבי ישראל לפני 3,000 שנה, והוא זה שתפקידו להתגלות אלינו, ולבוא לעשות גאולה, ולנקום בכל צוררי ישראל, כמו שהוא כותב בתהילים, חרבם תבוא בליבם וקשתותם תשברנה. אנחנו מבקשים מכולם שיפיצו את ההודעה הזאת אחד לשני, כדי שכל עם ישראל, רבבות אלפי ישראל, יזכו כולם ביחד להתאגד בשעה 8 בערב, מוצאי שבת הקרובה, פרשת וישלח, מוצאי י"ט כסלו, שעה 8 בערב, כולם יתאגדו, לומר שמע ישראל, לקבל עול מלכות שמיים, לבקש בקשה, שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו, ראי נא בעוניינו! לבקש מלכות שמיים, מלכות בית דוד, בניין בית המקדש, שהקדוש ברוך הוא יפיל אימם הפחד על כל אומות העולם, ובפרט על בני ישמעאל, שהקדוש ברוך הוא ישפיל וימחוק ויכניע את השר של ישמעאל בשמיים, וממילא הוא יצליח להכניע גם את אותם בני ישמעאל, ימח שמם וזכרם, שנמצאים פה סביבנו שרוצים לחלותינו, והקדוש ברוך הוא יראה שאהבתנו, הוא יראה שעם ישראל כולם מלוכדים, בתפילה ובאמונה, שאין עוד מלבדו, רק הוא יכול לעזור לנו. בוודאי, בוודאי, זה יצליח להמתיק את כל המצב שנמצא, ואנחנו נזכה לראות ישועות קרובות, ובפרט שהשבוע, מוצאי שבת הקרוב, זה פותח את השבוע של חנוכה שמגיע לפנינו, שהם ימים של ניסים, אז אנחנו נזכה לראות ניסים ונפלאות. ברחמים מרובים, והקדוש ברוך הוא ישמע שאבותינו, אמן ואמן, כל טוב לכם.